תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז השבוע העליתי שאלות ותשובות באינסטגרם ושאלתי אתכם איזה מתכונים תרצו לראות כאן בערוץ. קיבלתי מלא מלא הודעות שבא לכם שהשתמש שוב בבייגלה והכין קינוח מתוק מלוח. אז אחרי הגלידת בייגלה חשבתי מה עוד אפשר לעשות עם בייגלה? ואז עלה לי רעיון. עוגיות שוקו צ'יפס בייגלה שהבסיס שלהם זה קמח בייגלה. ממש בייגלה שלקחתי וטחנתי לאבקה. ובתוך העוגיה מרשמלו שנמס ונמתח. טוב, אימא לב, בואו נתחיל כבר. בקערת המיקסר נשים 200 גרם חמאה רכה, חצי כוס סוכר חום וחצי כוס סוכר לבן, ונעבד לאיחוד. נוסיף ביצה ונמשיך לעבד עד שהסוכר נמס בתערובת. נוסיף כוס ועוד 3/4 כוס קמח ו3/4 כוס בייגלה טחון להפקה. כפית אבקת אפייה ונמשיך בערבול ממש ממש קצר כדי שהעוגיות ישמרו על הפריחות שלהן. נוסיף חצי כוס שוקולד חלב מטבעות או שוקולד חלב קצוץ וערבול קצרצר אחרון. אני אוהבת לשקול כל כדור ל-25 גרם כי אני אוהבת שכל העוגיות אחידות, אבל זה ממש לא משנה. נשטח ונשים במרכז חצי מרשמלו או מיני מרשמלו. נסגור ונגלגל לכדור. נניח את הכדורים על מגש האפייה, נוסיף בייגלה לשבור גס ושוקולד חלב. נכניס לתנור שחומה מראש ל-10-12 דקות, העוגיה ממש רכה שהיא יוצאת מהתנור. וטאדאם! נקרר את העוגיות על רשת. מומלץ לאכול את העוגיות שהן חמימות, ואם הן מתקררות אפשר לחמם טיפה במיקרו. תקשיבו, ממקרות. וואי וואי וואי, וואי וואי, וואי וואי. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בסרטון הבא, ונעבור למבחן הטעימה.